צלם תמיר. מקס מנפנף לי מלמטה! עידן. אני מביא לו פליקים. בוא נעשה לה אנרגיה הזאת, אנחנו מחיים את ההשבה בי. מוכן דעתך? רגע זה מוכן. תביא לי גם. איפה עושה אותו? זב. זה שלי. הוא ישרוף אותה, אל תגיד. לא מקבל שגר. שלך? זה היה? תביא לי על חתיכה. את האש. אני לא מצליח להגיד לי, כמור. תראו איזה חזק זה! עוד אש. אש! תעשה אש!